שלום חברים, אנחנו היום בשיעור 9 ב-On Shape, והיום אנחנו נדבר עוד קצת על Rebuild Feature. אגב, כשאתם נכנסים למנוי שלכם, כן, כל השיעורים שאתם עשיתם, כל הדברים שסרטטתם אי פעם, הם נשמרים, הם נשארים אצלכם לתמיד, עד שאתם מוחקים אולי אותם, ואתם יכולים להיכנס לכל שיעור ושיעור, לכל עבודה ועבודה. אז אנחנו נחזור לשיעור 3, הנה lesson 3, אני עומדת עליו, קליק, והשיעור נפתח. זאת אומרת, העבודה שלנו נפתחה, בזה סיימנו את השיעור 8 שלנו, אם אתם זוכרים. עכשיו אני רוצה לשנות עוד דברים ב-Rebuild Feature עצמו, אז אני עומדת פה, דאבל קליק, נכנסתי, אוקיי, ונגיד אני רוצה, נכנסת לסקאץ' ואני להראות לכם עוד משהו, נגיד, ובואו אני אמחוק כמה דברים פה, נגיד אני לחיצה על עכבר שמאלי, זה מסרטט לי, והוא נשאר לחוץ, זה מסרטט לי כזה מלבן, ואז אני לוחצת על delete, עכבר שמאלי לחוץ, גוררת כזה דבר, וברגע שהסקיצה שלי כולה בצהוב, אני לוחצת delete על המקלדת וזה נעלם, אוקיי? עכשיו אני חוזרת ל-Revolt, סליחה, ונגיד אני רוצה להוסיף עוד קו אחר שסביבו אני אסובב את ה... את הצורה שלי, בואו נוסיף את הקו מקוף כאן, נגיד נוסיף אותו, לא יודעת, נוסיף אותו פה, אוקיי? עכשיו, ואם אני סוגרת את זה, כן, זה השאיר לי את אותה צורה שהייתה לי, ללא שינוי, אבל אם אני נכנסת ל-Revolt, והפעם ב-Revolved Axis אני אבחר ב-Revolved Axis, טעות שלי שאספנו את הקו זה בסדר. עכשיו רק אני רוצה להראות לכם שאם אני עושה שוב פעם לוחצת על V-Revolved זה יישאר אותו דבר, אבל עכשיו אני אעשה את ה-Sketch Visible, אוקיי? שאני אוכל לראות את הליין הזה, ואני נכנסת ל-Revolve, דאבל-קליק, ועכשיו את ה-Scratch אחד, את הפוליגון, אני משאירה כמו שהוא, ופה, ב-Edge-Sketch, אני אבחר את הליין הזה. אופס, תראו מה קרה. נס, ואז זה פתאום מסתובב סביב הליין הזה. זה גם דבר מגניב. Okay. אני יכולה לעשות פה V. אני רוצה להראות לכם משהו, לא דווקא, לא על פוליגון טול, בואו ניכנס לסקאץ' הקיים שלנו, נעשה לו נורמל טול. אוקיי, ואני נגיד אמחק את הפוליגון טול ויכניס לי איזה משהו, סתם כזה דבר, איזה ריבוע קטן, בסדר? עכשיו, ואני אעשה את ה-Revolve. תראו, זה עכשיו עשה ריבול סביב הקו הזה, כי זה הקו האחרון שבחרנו בו. Okay. אתם רואים שזאת הצורה, כן? עכשיו, אם שוב פעם אני אכנס לריבול עם דאבל קליק, והפעם
ישנה את הריבולב לקו הזה, סביב קו הזה. אוקיי? תראו, זה יצא לנו משהו אחר לגמרי. אוקיי? זאת אומרת, עם אותו סקאץ', עם אותה סקיצה, אפשר לעשות צורות שונות, תלוי סביב מה אנחנו מסביבים אותם. אוקיי? ובאיזה זווית זה נמצא. הכל היום, אני מקווה שנהנתם. ביי ביי.